אז מה קורה חברים? כאן דה פנדה ואני הפעם בסרטון חדש. ואני פה בקלאש רויאל עם המשתמש הנמוך שלי. ואני עכשיו הולך לעשות קרב, ואנחנו פה בקלן ממש טוב, קלן ממש טוב. טוב, אז זה הדק שלי, דק, אני אוהב אותו ממש טוב. סליחה על הפרעה. עכשיו נעשה משחק. נפתח עכשיו את הקראונד צ'סט. נתחיל פה עם וויץ' ונחכה פה מפקה. אין לי רמות ממש טובות. אוי, פשוט זה הפך לצים או משהו כזה. הוא אפילו לא נוגע לי במיני פקה. עכשיו הוא החליט לשים אותו. סקלטון אנחנו לא ייתנו כל מיני לבניין. לא, נתנו. אני אחכה פה לאוג, אוג לבל 1. זה כזה בושה. שים פה ג'י ברל. נעקבו את הפריף, קנון, קנונה שקולונה. אין לי מה לשים. איזה עצוב זה. לא חלאי. אחרי 10 אליקסר. נעקבו את האוג. אני מתפרק שערב אותו. שצריך את הצבא. זה אפילו בעבודה כזאת. הוא לא מגיע לי בהם. הוא לא מגיע פשוט. נשים פה אוג. כאילו האוג נבוא. אוי, הוא קרדר לדבר טבעת ובמה כזו. לא קראנו. נו, 3. אחורה והולך עושה שיש לנו את המיני פרקס שהחליף פה יכול אפילו לראות את הטאוור. בוא ניתן מקרת. לא! בסוף החליט להקל לי את הדברים משהו כזה. שימו פה וויץ' שיט הוא שם לי פקה. זה לא טוב. אני אברח מפה. או לא. זה לא טוב. הייתי כבר בטלטבת. בסובל פק, בקלוף רבה כלום בחיים. קלוף שאני הכי לסובל. יאללה, נו, דווקא עכשיו הוא החליט לשים לי את הוולקרים. אבל ממש בחירה מצוינת. בום! פשוט גם פרק לו את ה... שלא קוראים להם. מיליונורד. לפעמים נשבור רק ההמות שלנו. נו! שיט! טוב. שים פה וויץ' שיכולה יורד לקרוס כזה מרי. תמותו! בום! עכשיו עושים את זה. מותר. עכשיו עושים לי פקה. בדוק פקה. פקה זה הדבר היחידי שהוא יכול לשים לי. בום! יואו! לא מאמין, לא רוצה. לא רוצה, הנה, תשים. תשים מהסיסי. לא! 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 לא ולא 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 ולא. די. תחזרו. נו, זה מכה. לא! כן, כן. כן! אימא לי, איך שרדתי את זה? כן, הנה החצים, הנה החצים. בום! בום, בום, בום. פשוט ניצחון. אני הולך עכשיו לפתוח את הקראון, או נשחק. נשלש פה ילד. הנה אני עכשיו מנצח, עוד לפחות את שתי כתרים. נפתח קראון. בואו נתחיל פה עם מיני פקה.
פרינס. אם הוא ישים סקאוט אמרנו זה לא יזיז לי. עכשיו חשבתי שהוא הולך לפתוח את הקינג טאוור. רואים לו סקאוט אמרנו עכשיו נראה. בום! הוא תקחה לוויץ'. תרף אחר כך הוא גריידר. עושה פה את האוג שלו. בום! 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 וואי, הוא גריידר הזה הוריד עכשיו 200 לשנייה? לא, אני לא זוכר, עכשיו לשנייה ראיתי שהגריידר הוריד 200. זה מפחיד. טוב, לא אכפתי מהפרינס שהוא רק לבל 1. ואם אני מוריד אותה ואני עוד שנייה משלש אותו. ורק עכשיו הוא החליט להגן. ממש חכם. נו, וויץ', נו! יופי. לא, לא! איזה עקום! יופי, יש, יופי, הלכה לצד השני. למה? יואו, איזה ילד מטומטם. לא מסם לרוקט על הכל. יופי, הוא בזבז של אליקסר. עכשיו אני יכול לתקוף מהר. הפרינס עוקום קצת. רוץ, רוץ, דייגו. תן לו מכה, בום! עוד ניצחון. ועכשיו אני פותח את הקראון ואני גמור את הסרטון. טוב. אני אראה 83%. יופי, 3 כתרים וקראון. 315 גולד, 4 ג'יימס, טסלה, בום טאוור, רוקט ו-65 ברברים. ממש רע. טסלה איך. טוב, אז זה הסרטון להיום. אם אהבתם את הסרטון תעשו לייק. אם אתם חדשים בערוץ תעשו סאב ויאללה ביי.